סוף שנה למותק של כיתה. כתבה ריקי זקן. נחבא את האורות, נרים את הכיסאות, נעלה ריקוד וזמר, ונסיים שנה באושר. אנחנו מותק, מותק של כיתה, כיתה של לב אחד גדול, מלא בלבבות קטנים עפים. אנחנו כיתה של אלופים. בחוקים אנחנו חזקים ויודעים מפה לשם לפתוח יום עם שיר של בוקר ולחייך אל העולם. אם זה את זו נשתף, גם מטוס נייר עייף יכול גבוה לאופף ולחפש זוויות במרחב. זה כיף. עם יד ביד ולב אל לב הגענו לימים טובים, ואת וירוס פציפריטיס ניצחנו, כי המלך אמר לצחוק, אז צחקנו. ויותר מכל הדברים החשובים, כתבנו בגדול, כולנו שווים. נחבא אורות, נרים כיסאות, עם ריקוד וזמר, נסיים שנה באושר. אנחנו מותק, מותק של כיתה, כיתה של לב אחד גדול, מלא לבבות, קטנים עפים. אנחנו כיתה של אלופים. שתהיה חופשה נעימה ושמחה לך ולך ולכל המשפחה. בגלל שאתם שמחים, כתבה ריקי זקן.
אם הפרחים שלכם נראים היום יותר ירוקים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם עברתם ליד עץ והיום הוא חייך, יש לו צמרת זוהרת, ואמרתם לו שלום, זה רק כי אתם שמחים היום. אם יצאתם לגינה ולהקטוקים לידכם נגנה ולא ברחו החרדונים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם בשמיים קודרים מלאים עננים אפורים, הצלחתם לראות קרן שמש מתוקה, קשת בענן תופיע עוד דקה, שלחו לה נשיקה. אל תהיו קרירים, ימים קודרים נגמרים. אם העולם בעיניכם הוא צבעוני, זה כי יש לכם חיוך על הפנים. אם היום חתול לבן וחתול שחור עוברים ומחייכים, זה רק בגלל שאתם שמחים. אם הצלחתם לשמוע את הלב שלכם בצד שמאל שר שירים בקול, תשכחו מכל השאר, יש לכם לב מאושר. ואם אתם מצליחים, זה רק בגלל שאתם שמחים. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר.
סיפורי החגים, או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.